היי. טוב, אז שלום לכולם, אנחנו עושות טאג למי יש יותר סיכוי. עם אחותי נועה. היי. אז למי יש יותר סיכוי, בעצם יש שאלות, ואנחנו, יש כל מיני שאלות למי יש יותר סיכוי לעשות סתם ניתוח פלסטי, ואז כל אחת אומרת מי היא חושבת עם השלטים. בצד אחד כתוב נועה, ובצד השני ליאל. בגלל שאתם רואים את זה הפוך, תזכרו שליאל זה לב, ונועה זה כוכב. אני ליאל, נועה. אז בואו נתחיל. למי יש יותר סיכוי לעשות ניתוח פלסטי? 3, 4, נועה. וזה לא בגלל, ובאמת זה לא בגלל שהיא צריכה לעשות ניתוח פלסטי, זה בגלל שאני לא חושבת שאני אעשה והיא אפשרות השנייה. ליאל, בקשר לשאלה הקודמת, אני אף פעם לא עשיתי ניתוח, אז לא נראה לי ש... כן, האמת שאני עשיתי, אבל לא ניתוח פלסטי, זה לא. כן, ידעתי. כן, מה זה ניתוח פלסטי, האמת? זה בפנים, בגוף, נגיד, את רוצה... יוצא לבנה ו... אוקיי. כן. למי שיותר סיכוי להתקלח פעם בשבוע. 3, 4, ליאל. אני חייבת הייתי לא מתקלחת. ותקשיבו, זה באמת... לא יודעת, היא לא רגילה לזה, היא חייבת להתקלח בוקר צהריים, ערב, בוקר צהריים, ערב, ככה היא לא מתקלחת בוקר צהריים, ערב, אבל היא ילדה כזאת שצריכה להתקלח. כן, היא צריכה כזה להתקלח כל הזמן, ואני כאילו, אני סבבה עם זה, לא להתקלח פעם בשבוע, אבל... הבנתם. למי יש יותר סיכוי להתחתן בגלל כסף? לא, עשינו את זה. עשינו את זה? לא. לא. אני צריכה להגיד 3, 4 ו... כאילו, אני לא אוכלת כאלה, אני רק בגלל האופי והיופי. זהו. כאילו, אם הבן אדם הוא טוב, זה... היא יכולה להתחתן איתו... רגע, נגיד והוא יהיה הבן אדם הכי מוכר בעולם, ולא יהיה לו איפה זה... אבל אני לא אבגוד בו. אם הוא יהיה עשיר, אבל משקף עופר כזה... 4. למי יש יותר סיכוי לשלוט בעצם מתוסבך? 3, 4 ליאל. היא פחדנית. למי היא לא יכולה להיות לבד... תוריד. די, תפסיקי. כאילו, היא לא יכולה להיות בחושך לבד אף פעם. למי יש יותר סיכוי לפקוד במקום ציבורי? 1, 2, 3. ליאל. לא אכפת לי מה הם חושבים שיחשבו עליי, כאילו מיד וזה, כי נגיד ואני הולכת סתם לראשון לציון, ובאים אנשים ורואים אותי בוכה, אנחנו גם בוחרות בעיר הזאת, מה אכפת לנו? כן, כאילו, אז הם באים למשפחה ואנחנו יום תמיד אנחנו אומרות, אם אנחנו עושות פדיחות אחת לשנייה, כאילו, אז אנחנו אומרים, בסדר, מה אכפת לנו, אנחנו לא מהעיר הזאת, לא מכירה. כן, נגיד ביום שישי הם יושבים כזה בשולחן, אתם יודעים, ראיתי 2 ילדות כאלה, פסיכיות, בוכות בזה. ואלה חברים שלנו. לא נעשה את זה. כן, הם רואים אותנו כמעט כל יום. רגע, תהיו לחפש. אוקיי. למי יש יותר סיכוי לשבור את זה הכי ברור שיש 1, 2, 3 וליאל. כי אני אראה לכם את שברה את המסך לפחות שלי. 3 פעמים. כן. אמא ואבא, זה המסך שלי. תקנו לי את המסך. תקנו לי את המסך, וגם מאחורה תקשיבו. זה המסך שלי, תמיד זה נופל, אף פעם לא נשבר. המסך הכי טוב, גלקסי 2. טוב. מציעה. מה את עושה? רק 420 שקל, 450, אין לי מסכה. שנייה. למי יש יותר סיכוי לדבר כמו דיבה? רגע. 1, 2, 3 ואקשן. ליאל. אני יודעת לדבר כמו דיבה. למי יש יותר סיכוי? להרוויח $1,000,000. טוב, אז אני את 3 שאלות הבאות. אני מצביעה לשתינו, כי אם נהיה במרוץ המיליון אנחנו בטח נשיג. טוב, 3, 4 וליאל. אני אצביע שתינו. אנחנו נהיה במרוץ המיליון. טוב, למי יש יותר סיכוי להרוס את רגע, נועה, זה שלי. בואי נועה. למי יש יותר סיכוי להרוס את הראייה? זה כאילו, נגיד... אוקיי, 3, 4 וליאל. אז תקשיבו, בגלל שכאילו אני
אני כל הזמן בטלפון וזה קרינה וזה הורס את העיניים. בגלל זה, אני חושבת שאני כל הזמן בטלפון, אני בלילה איזה 5 שעות, נראה לי לא, אז יאללה, ליאל. אבל, אמרתי שזה סתם. למי יש יותר סיכוי להקיא בציבור? 3, 4, ליאל. כמו שאמרתי שאין לי בעיה לפקוד בציבור, אז כאילו מי אין לי עלה. אני פעם אחת כמעט הקטי באוטו, זה היה ככה. ישבנו באוטו, היה ריח קצת מסריח באוטו. מה? קצת מסריח ריח. כן, מכל ה... ואז אמרתי עוד שנייה להקיא, אז כאילו אני כזה ככה, כאילו אני ככה מאחור על הטבע. אוי לא! אני עומדת להקיא. הוא יצא בצד, ואז אני הלכתי, לא יצא לי כלום, אבל זה היה פשוט... כן, ואני עוד ישבתי לידה, אתם מבינים איזה סיוט זה? כן. בשבילי. לדעת שמישהו מכה עליך. כן. למי יש יותר סיכוי להיות סופרת? 3, 4, ליאל. אני כל הזמן כותבת ספרים. אני לא כותבת שום ספרים, אני רק כותבת בספרים או קוראת. אני גם לא קוראת ספרים. החרוץ שלה זה בלון אחרון חביב. רגע, אחרון חביב זה... שנייה. למי יש יותר סיכוי? לשיר. לא. זה לא זה. להיות זמרת. טוב, אז גם עושים את הזה. 3, 4... נועה. ליאל! אז תני להצביע עלייך. מה? טוב, רגע. למי יש סיכוי יותר להיות מה הקשר? היא אומרת למי יש סיכוי יותר. זה לא ככה. זה למי יש יותר סיכוי להיות רקדנית. 3, 4 לא הצבעתי לך! טוב, נו, 3, 4 וליאל. הנה, גם... לא, סליחה. נועה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נסיים את זה. כולם לעשות לייק. לייק! טוב, אז תעשו כולם לייק. ביי! תעשו כולם לייק לסרטון. למטה אני לייק מאוד! די, נו. אני אעתיק לכם את כל השאלות, וגם אם אתם רוצים לשאול אותי כל מיני שאלות, איך עשיתי את הסרטון, אם אתם רוצים להחמיא לי, להגיד לי מה לא היה טוב בסרטון, ואני אעשה סרטון חדש עם תיקונים. ואני גם אעשה קישור למטה לעוד איזה סרטון שעשיתי. לכי מפה. אז תעשו לייק.